והיום אני אראה לכם, ומצאתי גם פתט מצלמה שהיא לא תראה אותי. אוקיי, עכשיו אני אראה לכם קסם יפה, נורא. אוי, יש לי פה בית. תראו עוד פעם. אוקיי, נתתי פטנט למצלמה. איזה מזל. נתתי פטנט עם המצלמה. סתם, זה הטלפון שלי. אוקיי, אני אערבב את הקלפים הרבה בשביל הקסם. אוקיי, עוד, זה חשוב. אוקיי, זהו, דקה יערבוב האחרון. אוקיי, מה שעכשיו אני מבקש שתבחרו לכם קלף. סתם נגיד הקלף הזה. זה הקלף שלכם. אוקיי, נשים את הדקה פה ונעשה חיתוך. אני פשוט אחתוך את החפיצה פשוט לשתיים. אוקיי, אני אשים את השעה. אני אשים את הקלף שלך פה והקלף איפה שבאמצע החפיצה. זהו, זה שידור. סתם, לא משנה. הנה, ואני רואה לכם. החפיצה, לא מפרדת, או משהו. אוקיי, עכשיו אני אמשיך, אני אחפש לי כמה קלפים. אוקיי? זה קצת מסובך הקסם, אבל אתם תבינו מהר. אוקיי. הנה, מצאתי את שתי הקלפים שלי. אוקיי, אוקיי, זה שתי הקלפים שבא לי. זה לא הקלף שלכם, נכון? אוקיי. אני אשים את הדקה, אני אשים את שתי הג'וקרים בהפכים בראש החפיסה. אוקיי, מה שאני עכשיו עושה, אני אקח ג'וקר אחד, אותו בסוף החפיסה, סתם, בסוף החפיסה, זהו, זה הכל. עכשיו אני אזרוק את הקלפים, שאחר כך אני אסדר, אני אעשה קאט אולי, אני לא יודע. אוקיי, נזרוק את הקלפים על היד. אני מפחד לזרוק את הקלפים, לא משנה, זה יתפזר, אני אעשה קאט. אוקיי, הג'וקרים תעשו לי קלף, צדו לי, נהפוך ג'וקר אחד, נהפוך ג'וקר שני, נעשה אותם כמו מנפה, ניתן לו קאט, וזה יהיה הקלף שלכם. אוקיי, דקה, אני אעצור את הסרטון בשביל לאסוף את הקלפים. אוקיי, חזרתי לכם, ועכשיו ללימוד. לא עבר הרבה זמן. אוקיי, קודם כל אתם צריכים ללמוד את הקלף האחרון, פה זה הסלק כמו הקלף הקודם. עכשיו מה שאנחנו עושים, מבקשים מהמתנדב לבחור קלף. סתם נגיד את הקלף הזה. 7 יהלום. אוקיי, סתם נגיד, ועכשיו מה שאנחנו עושים, זוכרים את הקלף הזה, עושים מין כזה. ככה, ואיפה שבעצם לא נמצא פה הקלף, אז איפה שהוא לא נמצא, שמים בתחילת החפיסה שלו, ואז סוגרים עם הקלף. אז אנחנו יודעים בעצם איפה נמצא הקלף שלו. אוקיי. מה שעכשיו אנחנו עושים, אנחנו נראה שהחפיסה הכל בסדר איתה. עכשיו אנחנו מחפשים פה את שתי הג'וקרים וגם את הקלף סימן שלנו, בשביל הקלף. מצאתי את הקלף סימן אחריו והקלף שלכם. עכשיו מה שאנחנו עושים את הקלף של המתנדב, אנחנו שמים, יש קלף אחריו, אנחנו שמים עליו את הידיים, ואז אנחנו מחפשים את שתי הג'וקרים, במקרה פה יצא לי שתי הג'וקרים צמודים. אוקיי? רגע. פה, ואז אנחנו שמים ככה שהקלף שלא יהיה הקלף האחרון. עכשיו מה שאנחנו עושים, שמים את הג'וקרים הפוכים בראש החפיסה, ככה, לוקחים ג'וקר אחד, שמים אותם בסוף החפיסה, שימו לב איך מחזיקים, אנחנו מחזיקים ככה, מפה, מהקלף ג'וקר, מפה, ותשים גם פה, בקלף שלו, תשים חזק. עכשיו מה שאנחנו עושים, אנחנו זורקים ככה את החפיסה, לא משנה לאן, לא אכפת, ואתם תראו שישאר לכם קלף אחד בעין. אם לא יישאר, אתם יודעים כבר מה הקלף שלו, אנחנו מוצאים את הקלף שהוא לא שלו. ואנחנו זורקים כזה, ככה מהר כאילו,
ואז נשאר לנו את הקלף אחד ביד, וזה יהיה הקלף שלהם. טוב, תודה. אם תגידו שבא לכם לא רק סמים בקלפים, אז תגידו, אז ביי יוטיוב.